עכשיו אנחנו איתך, איך הולוגרמות מסייעות בניתוחי לב? אוקיי, אז קודם כל אני אגיד שאני הייתי היום בכנס AWE, כנס של מציאות מדומה ומציאות רבודה. היה מדהים, הרגשתי כמו באיזה מגרש צעצעים טכנולוגי שלא רציתי לעזוב. אגב, עדכונים בסטורי למי שרוצה, שכל מה שהיה שם. והכל שם פיתוחים באמת ישראלים של מציאות מדומה ומציאות רבודה. ומצאתי שם את המגניבים ביותר. אז באמת הראשון, סטארט-אפ שנקרא RealView, תדמיין שרופא מטפל בחולה, כשהלב של החולה מרחף תוך כדי הטיפול מעל המטופל. אתה יכול, בתור הרופא, יכול להזיז אותו, לגעת בו, לסובב אותו, לראות אותו מכל כיוון, בכל זווית אפשרית, וככה גם להחליט את הדרך שבה אתה רוצה לטפל. הם בעצם שואבים את המידע מהאולטרסאונד או ה-CT או MRI, מה שהמטופל עובר, ובמקום מה שיש היום, שזה מסכים שמציגים לך איזושהי תמונה של דו מימד, זה בעצם יוצר, הם יוצרים הולוגרמה שבזמן אמת מראה את כל מה שקורה על הלב. הם ממש היום, אגב, עשו את ההשקה אחרי 8 שנים שהם בפיתוח, ועכשיו הבית חולים הראשון בעולם שהולך להשתמש בזה בצפון אמריקה מתחיל ממש בימים אלו. זה ממש העתיד שמתחיל לקרות כאן. אוקיי.